המוזיקה הזאת היא לא נופלת לא מברמס, לא מקולדפליי, לא משום דבר אחר בעולם. וזו מוזיקה כל כך מדהימה וטהורה, שהגיע הזמן שהעולם מכיר אותה. זו מוזיקה שלנו. לכל, כמו שהצרפתים של המוזיקה שלהם, זאת מוזיקה שלנו כבר המון המון שנים, ומבחינתי זאת הכרה של השלטון, שזה, הנה, עוד צעד למהפכה, של להביא את העולם היהודי, דרך גם דרך הניגונים חסידיים, כמו שהבעל שם טוב רוצה. אוי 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 אוי, הוא אלוקינו, הוא אבינו, הוא מלכנו, הוא מושיענו, הוא יושיענו ויגאלנו, איי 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 איי, שנית בקרוב, ונשביענו ובמחמדני, כל חי לבוא, אקלתי אתכם, אקליתי את ראשית להיות לכם לאלוקים, הגלתי אתכם, אחיתים ראשית להיות לכם לאלוקים. די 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 Ay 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 ay, uelo que no. O mal que no, mosieno. O mosieno, veiga no tu. Ay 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 ay, chemi de caro. Le yas pieyo ube. Le le, con haile mo. Ega tiete, ati ti resipi. Go ahead.